לך, בבקשה, החוכמה, בינה ודעת, ברוך אתה השם, חונן לדעת. אחר כך, השיבנו, אבינו תורתך, עצור. אני רוצה לחזור בתשובה, ריבונו של עולם, אני בן, הלוואי! השיבנו, אבינו תורתך. שים לב איזה תמונה פתאום אתה רואה מול העיניים. פתאום כל מילה בתפילה מקבלת צבע אחר לגמרי. ברכנו, רפאנו, ריבונו של עולם, זה חולה, בר מינן, זה חולה, זה... אותי תשמור בריא. רפאנו, רבותיי, זה לא רק רפואה, זה שישמור אותך בריא ולא תהיה חולה. רפאנו השם ונרפא, כי אם אתה מרפא זה לא חוזר יותר. הושיענו ונבשע כי תהילתנו אתה, ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. ברכנו השם אלוקנו, ברכה, פרנסה. תקע בשופר גדול, מי לא רוצה גאולה? אבל איפה המוח נמצא? בגלל שאתה אומר במרוצה, עצור שנייה לפני כל ברכה. אומר חפץ חיים, זה בדיוק הנגע של הלשון. אתה קודם כל מדבר ואחרי זה חושב, רגע, מה זה היה לשון הרע? הוא נכנס לחנות, מזמין שוארמה, מזמין קבב, מזיז שישליק, מזמין סטייק, אחרי שגומר לאכול, אומר, תגיד איזה השגחה פה. אני יודע, מסתון? פה זה עזה, שברו לו את הראש עם פטיש כרגע, זה היה חמור אכלת. חמור? כן, חמור, אכל חמור. אם אין לך שכל, קודם כל בודקים, אחרי זה אוכלים. לא אוכלים, אחרי זה בודקים. קודם כל הוא יורח את זה בדק, מה, נפגעת? סליחה אח שלי. מה סליחה? מה אתה חושב שזה מרגיש בהחזיק ביד רובה מים? זה רובה, זה הורג. הלשון נקראת חץ, חץ שחוט לשונם. חשבת? למדת הנחות לשון הרע בכלל שאתה יודע מה מותר ומה אסור? מה זה מותר? זה על אמת. ולשון הרע זה לא על אמת? לשון הרע זה רק על אמת. אם זה לא על אמת זה כבר בחינה אחרת, זה הוצאת שם רע, זה עוד איסור בפני עצמו. 17 לוין, 14 ארורים. וארבע מצוות עשה יכול לעבור מכה אחת. 17 ו-14 ו-4. אומר החפץ חיים, דע לך. הרבה פעמים בן אדם אומר, איך זה יכול להיות? אני מתפלל 3 תפילות ביום. אני מניח תפילין. אני קם אפילו לנץ החמה. אני שומר שבת. אני שומר תארת משפחה. אני הולך לשיעורי תורה. אני עושה, וואו, מעל ומעבר. אני נותן מעשר כספים, הכל. איפה הברכה? את מי הוא מאשים? את הקדוש ברוך הוא ואת התורה. הנה, בבקשה, אמרו, הבטיחו רבנן, התורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, נביאים כתובים, וואלה, אח שלי, הנה, נדה. אומר חפץ חיים, את מי אתה מאשים? תאשים את עצמך. אומר חפץ חיים, דע לך, מי שמדבר לשון הרע הוא נכלל בכלל ארור, ומי שהוא ארור, ארור מכה רעהו בסתר. אתה בכלל ארור, או שהוא הביא עוד ארור, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. מה זה ארור אשר לא יקים? אומר חפץ חיים, אפילו מצווה אחת בתורה הוא לא שומר, לא שם עליה, הוא נקרא ארור. אחר כך אתה אומר, למה לא התקבלו מהברכות? בארור לא נדבק ברוך. זוכרים מי אמר את זה? אברהם אומר לאליעזר, אין ארור מדבק בברוך. ברגע שיש ארור, זה חסימה, הברכה לא נכנסת. עכשיו, למי אתה בטענות? אחר רוצה לתת לך לאכול, אבל שמת על הפה שלך מסכה, משכן טפ, עטפת את כל הפרצוף. איך אני אכיל אותך, יא אהבל? אתה סתום בלום, איך אני אתן לך? הכל סגור. יש צינור, רוצה להזרים לך מים, שם את הפקק. על מה אני אשים לך? הארור חוסם אותך, בן אדם. תבין, רבותיי, אנחנו נמצאים בימים האלה כבר כל כך הרבה שנים. וכל שנה, במה מתרכזים? הרב, אתה תספר? אתה תגלח? אתה תשמע מוזיקה? מותר לברך שהחיינו? צריך לברך עליך ברוך בשני הבריאות. מה שהחיינו, יחמר. זה המטרה של הימים האלה. מתעסקים בזקן, מתעסקים בנעליים, מותר נעליים, אסור נעליים חדשות. מותר זה, אסור זה. מותר מוזיקה, אסור. אח שלי, כל זה רק דרך כדי שאנחנו נראה מה אסור ונזדעזע מהמעשים שלנו, נחזור בתשובה. הוא עושה צום? אללה, מתי יוצא התשעה באב הזה? אללה, נחס. בשביל מה יש צום? הנביא שואל, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עם ישראל כביכול צועקים לבורא, מדוע עצמנו ולא ראית? אומר להם הקדוש ברוך הוא, תגידו לי, הזה צום אבחרהו? זה הצום שאני בוחר בו? על החוף כאגמון ראשו? מה, שאני רוצה שהראש שלך ייפול כמו העשב על שפת הנחל, על ראש לא נופל? אתה רואה בן אדם בצום נראה כמו וב גרירה? נראה כמו לולב הגזול והיבש? זה מטרת הצום? זה הצום? מה, השם אוהב אנשים מוקים, רעבים, גם צמאים, נפשם בהם תתעטף? בטח שלא. אומר הקדוש ברוך הוא, הלא זה צום אבחרהו. אתה יודע איזה צום אני בוחר? הלא פתח חרצובות רשע. תפתח את החרצובות. מה זה חרצובות? הגמרא דרשה במסכת שבת חרצובות, חרד ועצב. תהיה חרד ועצב מפני הרשע שלך. ועתר אגודות מותה.
ואני מיהודים תביא בית, ומבשרך לא תתעלם, כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשרך לא תתעלם. וואו, הכל בן אדם לחברו כתוב שם. מה קרה? הקדוש ברוך הוא רבותיי לא מחפש צומות. צום זה סממן כדי לגרום לאדם לחזור בתשובה. צום הוא לא תכלית, אין תכלית בצום. צום אמור, בגלל שהלב שלך נשבר מחמת הצום, אתה נהיה חלש, כשהגוף חלש, הנשמה חזקה. כשאתה חלש, אז כבר אין את הקטע של וישמן ויבעת, הנשמה כבר לא מוסתרת על ידי הגוף האחור, עכשיו יש זמן להתבוננות. אבל מה אנחנו עושים בצום? חושבים על האוכל שאחרי הצום. מה מטרת הצום? מה מטרת כל הימים האלה, כל מנהגי האבלות, מ-17 בתמוז עד ראש חודש אב. מראש חודש אב עד תשעה באב. כל פעם עולים שלב. מראש חודש אב עולים שלב. אחר כך שבוע שחל בו, ואחר כך תשעה באב עצמו, שהוא הכי חמור מכולם. למה? זה כל הזמן לעלות עוד שלב, יותר זעזוע. אבל מה אנחנו עושים עם זה? אלה מסעי בני ישראל, רבותיי, אדם צריך לנסוע עוד בחיים שלו, איך אתה נוסע? אח שלי, מי שנוהג באוטו ולא מסתכל איך הוא נוסע, איך קורא לזה הרמח"ל? סכנתו קרובה מהצלתו. יש לך עיניים? נתנו לך דעת? נתנו לך מחשבה? כדי שתתבונן? כדי שתסתכל? כדי שתבין, תיקח על עצמך, תיקח לקח, תלמד לקח. לא תהיה בבחינת כיסוס כפרד אין אבין במתק ורסן את דיו לבלום. יש לו על העיניים במלחמה, יש לו רטיות שלא יסתכל לצדדים, רק רץ קדימה. עצור שנייה, עצור להתבוננות, תתבונן בן אדם מה קורה מסביבך. אחים יקרים, אנחנו יושנים בעמידה. תדעו לכם, אנחנו יושנים. כל שנה אנחנו מבטיחים לעצמנו לשנה הבאה בירושלים הבנויה. זה כל הזמן נשאר לשנה הבאה. למה לא לשנה הזאת? למה לא עכשיו? שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב. מה זה הפסוק הזה? אומרים חז"ל, אתה יודע איך הגאולה תבוא? כאפיקים בנגב. אתם יודעים מה זה אפיקים בנגב? אתה בא לנגב, אתה רואה שממה. אתה רואה אדמה מפוצצת, חרוכה מרוב חום. זה נגב. זה, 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 זה דרום, זה, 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 זה מדבר, זה גיהנום שם, זה חום אימים, זה ביום מגיע ל-50, יש מקומות בעולם 70 מעלות מגיעים מדבר סערה, זה מטורף, אתה עומד שם, אתה מדוגן, זה מפריד. שובה השם את שביתנו כאפיקים בנגב, רבותיי, אפיקים בנגב נראים יבשים מפוצצים, אבל כשיורד גשם זה המקום הכי מסוכן לשיטפונות. תוך שנייה אתה רואה מכל הגאיות, מלמעלה, אם אתה נמצא שם, אתם זוכרים מה קרה עם האוטובוסים הילדים. שנייה אחת, המקום הזה, אתה לא מאמין, זה נראה לך כמו נחלים, נחלי עד. מאיפה כל זה התחיל? 5 דקות לפני. תשובה השמת שביתנו כאפיקים בנגב. לו מי שומע לי, ישראל בדרכי הלכו, כמעט אויביהם אכניע ועל בשריהם אשיב ידי. יש אנשים לא יודעים, לא מבינים פשט, לא למדו. כמעט אויביהם אכניע. מה, כשהוא לא יכול לגמרי, רק כמעט? כמעט הוא יכניע את האויבים, לא עד הסוף, אתה יודע, יש אחמדינג'אד, הם חזקים וזה. אומרים חז"ל, אומר רבנו יונה, מה זה כמעט? במעט, בשנייה, ברגע, כמעט, כמעט, כרגע, בשנייה הכל נהנה. זה בורא עולם. למה הוא לא עוזר לנו, אנחנו בנים שלו? כי אנחנו לא ראויים. כי אנחנו לא ראויים. אנחנו חוטפים בראשי המטות חבטות אחד אחרי השני, ואף אחד לא עוצר. לומר בשלי הסער הגדול הזה. אף אחד לא עוצר להתבונן ולשאול מה זה ועל מה זה. מרדכי יוצא ברחוב העיר לדעת מה זה ועל מה זה. חז"ל אומרים מה זה ועל מה זה? מה זה, מה זה? מזה ומזה הם כתובים, עברו על התורה. סתם לא קוראים דברים, אחים יקרים, סתם לא קורה כלום. אין סתם, כי סתם זה סתם. יש כאן מנהיג לבירה, יש כאן בעל הבית. שמחכה שהבנים שלו יחזרו הביתה, יתקנו את מעשיהם ויאהבו אחד את השני, ויעריכו אחד את השני, ואף אחד ולא יהיה מצב שחס ושלום, אדם לאדם זאב, זה מחפץ לעקוץ את זה, וזה מחפץ איך להפיל את זה, וזה, מה זה? הלו, אח שלך יש לו בבית אישה וילדים, אתה לא מרחם עליו, אולי תרחם עליהם?
אנחנו אומרים ביום כיפור, חמול עלינו ועל טפנו ועל עול עלינו, חוזר אחר. תגיד לי, ואתה מחרחם על החבר שלך על טפה ועל עול עלה ועל אשתו? עד שאתה בא אליי, אומר הקדוש ברוך הוא. תגיד לי שגנבת את חבר שלך, חשבת על הילדים שלו? ששיקחת במסע ומתן, חשבת על אשתו ועל ילדיו? שפגעת בחבר שלך ובגללך הוא נפגע כתוצאה מהפגיעה, הוא עזב את העבודה, חשבת על אשתו ועל ילדיו? שפגעת בחבר שלך אתמול בלילה והפרעת לו לישון ועשית רעש ואמרת מה אכפת לי והוא התעורר בגללך ולא ישן כל הלילה ובוקר הוא הלך לעבודה מרוסק ובגלל זה הוא לא עבד טוב ופידרו אותו, חשבת על ילדיו? מה, לא הלכתי כזה רחוק. תתחיל ללכת רחוק. חפץ חיים, המחשבה שלו הייתה רחוקה, הוא היה, הם היו אנשים מפחידים, רבותיי, העירת שמיים שלהם זה היה פחד. היו נזהרים לא לעשות דברים על חשבון מישהו אחר. אצל אברהם אבינו כתוב, יוקח נא מעט מים ורחצו על מלחם וישענו תחת העץ. כל מה שעשה אברהם מעצמו, הוא הביא הכי טוב. שחט שלוש פרים, שלכל אחד יהיה לשון. אתם יודעים מה זה? שוחטים פעם בשביל לתת לשון לכל אחד. ארבע, שלוש פרים אתה שוחט בשביל לתת להם את הלשון. איפה תחביא את כל הפעם? לא עושה חשבון, הכל אברהם עשה. אבל שימו לב, ברגע שאברהם אבינו נתן מים, למלאכים, מה הוא אמר יוקח נא מעט מים? מה זה יוקח על ידי מישהו אחר? תשבו, אני מצטער שזה על ידי מישהו אחר, אני לא יכול להטריח אותו. תביא קצת מים, מצווה על חשבון אחרים לא עושים. זה אברהם אבינו. לא משתמשים במישהו אחר כדי לעשות. הלו, אתה רוצה לעשות מצוות לא על חשבון מישהו אחר? חפץ חיים פעם ראה יהודי אחד, אתם יודעים, מזמנם לא היה, לא היה להם את הפינוק הזה שיש לנו היום. פותח ברז, יוצא מים, יש כאלה היום אפילו לא פותחים את הברז, מתעצלים, אז הוא מתקרב, כבר מעיינית נדלק המים. אתה יודע, בית משוגעים נהיה פה. אני פעם הלכתי לאיזה אולם, נבהלתי. נפתח לי המים, מה קרה פה? בר מינן, זה שדים יש פה. מה יש כאן? אתה מקרב את היד למתקן של הסבון, יוצא לך סבון. מה הולך כאן? מעשה שדים, אין מה לעשות. אין אנשים פנאי, מה הוא? הוא ילחץ על החץ ושלום, יעשה ככה שיצא סבון? אז יוצא לו קצף, ולא יהיה קצף בבני ישראל. שם את היד, נפתח מים, חץ ושלום, הוא סובב את הידית. יש בעיה, קורונה, תיגע בידית, שלא תדבק. אז יש עינית. איי, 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 רבותיי, בזמן של החפץ חיים לא היה מים בברז, היו שואבים, היה שואב מים. אז היית קונה ממנו מים. אז שואב המים היה מביאים בהם לבית הכנסת כדי שיתלו ידיים לפני התפילה. יש הלכה בשולחן ערוך שצריך ליטול ידיים לפני התפילה, ויש הרבה יהודים לצערנו שלא עושים את זה. רבותיי, בין לוכלכות בין נקיות צריך ליטול ידיים לפני התפילה. רחץ בניקיון כפיים והסובת מזבחך אדוני. צריך ליטול ידיים. ולפני זה צריך להתפנות. מי שהולך להתפלל ולא מתפנה לפני כן, ויש לו להתפנות והוא לא הולך, אומר מרן בשולחן ערוך, היה צריך לנקביו על התפלל, ואם התפלל, אם יכול להעמיד עצמו שעה וחומש, 72 דקות, בדיעבד תפילתו תפילה, בדיעבד, לא הולך לתחילה. זאת אומרת, אפילו שאתה לא צריך דחוף, התפללת ככה זה תפילה בדיעבד. ואבל אם לא יכול להחזיק עצמו, אפילו בדיעבד אין תפילתו תפילה, אלא תפילתו תועבה. זה שולחן ערוך. זאת אומרת, לפני תפילה, תבדוק את עצמך. כנס, תתפנה, תול ידיים, והגמרא אומרת עליך במסכת ברכות. מה כתוב על זה? אומרת הגמרא, כל הנפנה, הוא נפנה ונוטל ידיו, הוא מניח תפילין ומתפלל, עליו אומר הכתוב, הרחץ בניקיון כפיי והסובבת מזבחך אדוני, כאילו בנה מזבח והקריב עליו קורבן. שמעתם? וואו. תראו איך אפשר להרוויח מצוות, ככה, טק, טק, אבל עצלני. פותחים את השידור, פתח אליהו הנביא זכור לטוב. אליהו הנביא זכור לטוב. אליהו הנביא לא היה נראה כמוך. לפני שהוא פתח, הוא פתח את הברז. יטול ידיים, ידנן. נלך תבדוק את עצמך, מה קורה איתך? אתה הולך להתפלל, אתה הולך לעמוד לפני המלך. מה זה, כזה בחוץ, זה חבר שלך, עברו את הכלפי שמיים? קצת, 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 קצת מחשבה. בקיצור, רבותי החפץ חיים, יש שם שואב מים, שהיה מביא מים בשביל לטול ידיים. חפץ חיים רואה איזה יהודי אחד לוקח מים. חבילה! עוד כספל, מלא מים, הוא צדיק, למה? יש מצווה ליטול עם הרבה מים. הגמרא אומרת שמי שנוטל ידיים עם הרבה מים, יהיה לו הרבה שפע של כסף ופרנסה. שנאמר, אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, רב חסדא אומר, אחד בגדולי המוראים,
אמר רב חסדה, אנא, אני, משאי מלוך אופני מיה, אני נותן ידיים מלא מים, ויהבין לי מן שמיה, נותנים לי מהשמיים מלוך אופני טיבותה, מלוך אופניים טובה וברכה. זאת אומרת, שמצווה לטול מרבה מים. ניגש החפץ חיים ליהודי הזה אחרי שנתן לדיו ואמר לו, רבי יהודי, למה נטלת עם הרבה מים? רב חסדה. אמר לו, רב חסדה? כן, רב חסדה זה כשהמים שאתה הלכת ושאבת אותם. אבל על חשבון שואב המים שבגללך צריך ללכת עוד פעם, אתה לא עשית מצווה, זו מצווה הבאה בעבירה. שמעתם איך חושבים? יש לפעמים אתה עומד בחתונות, צריכים לטול ידיים. יש אולמות, יש להם ברז, אם אתה לא אומר לפני זה את הפסוקים של... בערה של, של הבער שם, עלי בער עין אולה, בער חפרו עשרים, פרו אני דבי העם, אני חוקק משם אותם. מדבר המתנה. זה מדבר. אם יבוא לך מים זה מתנה. מתנה נחליאל. חליאל במות, במות הגי. אתה, או, הוא עומד שם שעה, למלא את הספל. עכשיו אתה, המים יוצאים ככה. ליאת, ליאת, אנא בכוח גידול, אתי מניחה, תרצו. תגיד, תגיד פסוקים, השם יעזור, אל תדאג. בסוף זה יתמלא, בסוף זה יתמלא. עכשיו מסכנים כולם עומדים מאחור, אתם יודעים, כל אחד בחתונה לא אכל כל היום, למה הוא שם כסף, אז הוא צריך לנצל את המנה. אז מה, הוא לא יאכל? אז כל אחד שם, אם אתה עומד קצת קרוב, אתה שומע בבטן שלו. עכשיו, הוא עומד שם, אתה אומר, וואלה, הוא מילא את הספל, יופי. שם על יד אחת, אבו, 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 אבו. ועכשיו הוא עם היד השנייה. ואתה עומד, ושמאחוריך עכשיו פקק 30 איש. רבותיי, זה צדיק, זה פרא אדם. זה אדם שעושה מסחרה מהתורה. הלכה בשולחן ערוך, מים, נטילה רביעית. אתם יודעים מה זה רביעית לשני ידיים? רביעית, זה, רבותיי, זה חצי כוס חד פעמי. אבל יש מצווה ליטול בהרבה. כן, לא על חשבון אחרים. עכשיו, תעשה קצת ותן לאחר ליטול ידיים. רבותיי, אי אפשר לנהוג בתורה איך שבא לך. תורה... דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. כל הסיבובים שתעשה, תמיד תמצא בסוף שלום, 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 שלום. ואם לא מצאת את השלום, תדע לך שזה לא התורה. הוא אומר, שכו, שמה, זה לא התורה שלי. בתורתי מה עשו? ובתורתם בחר. הוא אומר, שכו, זה התורה שלך. תבוא בשמיים, תגידו, תן לי שכר על התורה. אתה לא עשית תורה. אני לא עשיתי תורה. לא יודע, אתה כתבת תורה לעצמך. זה לא התורה שלי. אתה המצאת התורה מהבטן שלך. אני נטלתי ידיים, כן, אבל זה היה שם גזל. אתה פגעת במישהו אחר. מה עשית? מצווה באה בעבירה? לך הביתה. אחים יקרים, החפץ חיים, העין שלו הייתה רחוקה. אני סיפרתי לכם כמה פעמים את הסיפור הזה, סיפרתי עוד פעם. פעם החפץ חיים, הוא היה נזהר מלשון הרע. הוא כתב ספר על לשון הרע, רבותיי, והוא בחיים שלו לא הוציא מילה לשון הרע, בחיים שלו. הוא שמר את עצמו, אפשר לכתוב ספר, אבל אתה לא קשור לספר. אבל הוא היה כל כולו חפץ חיים. הייתה לו זהירות מפחידה, אתם יודעים, הייתה לו פעם חנות, הוא מספר על עצמו שהייתה לו חנות, הוא פתח מקולת כדי להתפרנס, כי לא היה לו פרנסה. אז הוא סגר את החנות, שאלו אותו, למה סגרת את החנות? הוא אמר, עזבו אותי, אני מפחד מגזל. אמרו לו, איזה גזל? אמר, פעם אחת מכרתי שקית מלח. כמה עוד מלח? 2 שקל, 3 שקל. מכרתי שקית מלח, ושכחו אותה בחנות. ואני לא יודע של מי זה. לא יודע של מי זה. מאותו יום, הוא אומר, כל מי שנכנס, נתתי לו שקית מלח, אולי זה שלו. ובסוף לא נשאר לי כסף, בראש שחלקתי מלח. אמר, אני לא מוכן להיכנס לזה, סגר את החנות והלך הביתה. תבינו על מי אני מדבר איתכם פה, זה מפחיד. על אדם הזה הייתה לו רק שמיים מפחידה, מפחידה. רועד! חפץ חיים יום אחד נוסע בעגלה. אתם יודעים, מזמנם לא היה מוניות. היה עגלה עם סוסים. הוא נוסע עם עגלה. ובעגלה איתו היה עוד איזה מישהו. אז אותו אחד אומר לחפץ חיים, כבוד הרב, אני חייב שהרב יבוא איתי, אני רוצה שהרב יבוא איתי, הרב ייסע איתי, אני צריך שהרב יתלווה אליי, יש לי איזה עניין, והוא שיגע את הרב, הרב אמר, תשמע, אני מפחד לבוא איתך, אני מפחד מלשון הרע, אני לא יושב עם אנשים הרבה זמן, אני לא רוצה. הרב, אני מבטיח לך, לא יהיה לשון הרע, לא פה, לא שם, בסוף החפץ חיים נוסע איתו. בדרך, הם הגיעו לאיזה פונדק דרכים, מסעדה, נכנסו פנימה, הכשר מצוין, אפשר לאכול. הם יושבים לאכול, והאישה כמובן שמחה, מי הגיע לחפץ חיים? זה זכייה בפייס. מגישה להם לאכול, מרק, זה, אוכל, לחם, מה שצריך. שהם גמרו לאכול.
שואל את בעלת הבית, את האורח, תגיד לי, איך היה האוכל? אמר לה, תראי, היה חסר מלח, קצת טעם תפל. האישה הסתובבה בעלת הבית וחזרה לכיוון המטבח. חפץ חיים אמר לו, מה עשית לי? מה עשית לי? איזה לשון הרע, חבל שבאתי איתך, תתבייש בך, הגזרתי אותך. לשון הרע על המלח, על מי? אמר לו החפץ חיים, תקשיבו טוב, חכם עדיף מנביא, בטח במטבח עובדת שם איזה אלמנה, והיא מבשלת. מעלת הבית שעלה לך אוכל ואתה אמרת לא טעים וערב פה, מה היא עכשיו תעשה? היא תלך ותצעק על האלמנה, שהיא לא בשלטו, ובגללה יש לה בושות. אז בגללך תפטר אותה, והתורה צועקת ויתום ואלמנה לא תענון. הרב לא נסחף, חילה, הרב לא נסחף. אמר לו, בוא ניכנס למטבח ותראה מה שאני אומר לך. רבותיים, פותחים את הדלת והם שומעים שהיא צועקת על האלמנה, באמת הייתה שם אלמנה, תראו בזה חפץ חיים, צועקת עליה ואומרת לה, אני מפטרת אותך. האיש קיבל אלם, נהיה אדום, נדבק למקום שלו. אמר לו החפץ חיים, מהר תתקן את מה שעשית, ואני מרגע זה מודיע לך שאני חוזר הביתה, אני לא נשאר איתך. שמעתם? מה הוא עשה? נכנס, אמר לה, לא, גברת, אני אומר לך, זה בסדר, זה היה טעים. החפץ חיים אומר לה, גברת, זה היה טעים מאוד, סתם. הוא היה לו עכשיו קורונה, נדפק לו הטעם בפה, הוא לא טועים, לא מריח, זה כמו הנחש הקדמוני זה, עזבי אותו. ואז נרגע העניין והחזיר אותה לעבודה, והחפץ חיים לקח כרכרה וחזר הביתה, אמר לו, התחלתי לא לישון. מה אתם אומרים? אתם מתבוננים רק רגע לראות מה זה האנשים האלה? אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, אם הכתבים ברדיו היינו רואים כמו החפץ חיים, איך העולם שלנו היה נראה? ההוא ככה והוא ככה והוא ככה, עם הכתבים ברדיו והעיתונאים, ואנחנו, מה רוחים עד אליהם? אנחנו. היינו שומרים על הכבוד של האחר כמו על כבודנו אנו. ואהבת לרעך כמוך. איך זה היה נראה? זה אשכנזי, זה ספרדי, זה ליטאי, זה חסידי, זה תימני, זה... תגיד לי, אתה בחרת באיזה גלות להיות? אבל, אתה בחרת, מישהו בחר פה? שנייה, אני רוצה בהולנד. לא, לא, אני רוצה בעיראק, שם יש עמבה. מישהו בחר איפה להיות? אף אחד לא בחר. כשהוא זרק אותנו בכל מיני ארצות עונש. אתה בא ומתפאר בגלות שלך? אח שלי, לפני שאתה עיראקי וזה, אתה יהודי, אין עיראקי. עיראקי זה הגלות שהיית. אתה לא עיראקי, אתה לא אשכנזי, אתה יהודי! ואיך אתה מעיז להשתלח באח שלך? איך יכול להיות, רבותיי, שאנחנו תופסי התורה לא ידעוני? אלה שלומדים תורה לא מכירים את השם. הם משתלחים האחד בשני בגלל העדה, מוצא, מה זה השטויות הללו? אין לי ביקורת רק חלילה, בתוכי, בתוך עמי אנוכי יושבת, בצלנו, בתוכנו. מה זה הריבים? מה זה השטויות האלה? מה זה הדברים הללו? כל אחד צריך לדעת לכבד את האחר, לחבק את האחר, לאהוב את האחר, להכיר טובה לאחר, לדעת שכל אחד ואחד בעם ישראל זה עוד חלק בפאזל בהרכבה של השכינה הקדושה. מה זה השטויות הללו? אוי לנו מיום הדין. שיבוא הקדוש ברוך הוא רבותיי ויראה לכולנו איך אנחנו מחוברים האחד לשני בנשמות. אנחנו נתבייש איך פגענו בעצמנו, בעצמנו פגענו. כי חבר שלך הוא חלק ממך. אני בריאה וחברי בריאה. שתינו נבראנו בצלם אלוקים עשה את האדם. איך אתה פוגע? איך אתה? בפרט אם זו אשתך, בת בריתך, שקראת את הברית ואתה חייב לה כל כך הרבה טובות. בפרט אם זה בעלך, קראת איתו ברית ואת חייבת לו כל כך כבוד ומורה. מה זה? מה קרה כאן? אני יושב פה בשיעור בימי חמישי, יום אחד בא אליי איש ואומר לי, כבוד הרב, מה אני עושה? אשתי אומרת לבן שלי לקלל אותי. אבא יזבל. יודעים איזה מילים? אבא שתמות. מה זה? באימא מבסוטית, אומרת לו, תגיד לו ככה. אומר לי, הרב, מה אני עושה? מה אתה יכול להגיד לך את זה? לא, אני גאה לו, תגידו לי אתם. בסדר, למה אני חייב? אדם לאדם זה, ויש את ראו חיים בלאו? זה מה שאת מחנכת את הבן שלו? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו חייבים בדק בית גדול וענק, מקיף. אם זה האזרחים, ואם זה אנשי הביטחון, וזה לא משנה, זה כולם, כולם, אף אחד לא בסדר כאן.
גם החרדים עצמם צריכים לעשות בדק בית. לא בגלל שאנחנו חרדים, אנחנו יכולים לקרוא לעצמנו מתוקנים. לא, ממש לא. חרדי זה אחד שהולך, משתדל ללכת על פי השולחן ערוך, אבל כי, איך כתוב שמה? כי האדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא, כל אחד בנפילות שלו. אבל תרסן את עצמך. למה יש חרדים שמשתלחים בשוטרים, פוגעים בהם, יורדים עליהם, ואחר כך מתפלים ששונאים אותנו? לא, אני לא בא להצדיק את השוטרים. ומצד שני, למה אתה שוטר הולך ופוגע באנשים, באפליה כזו ואחרת, בגלל כל השטיפת מוח שעשו לך בתקשורת? הלו, זה אח שלך. מה אתה עושה? הלו, השוטר הזה עם כל זה שהוא שוטר, הוא אחיך. נכון שהוא לפעמים, גם אתה צריך לדון אותו לכף זכות. לא צריך להתעמת איתם, לא צריך להתעסק איתם. צריך לתת לו את הכבוד הראוי לו בתפקיד שהוא עושה ולעזוב אותו לנפשו. אנשים מתעמתים ורבים ומקללים, בשביל מה זה כל זה? נכון, יש כאלה משוגעים לגמרי. אני אספר לכם מה קרה לי פעם. אני כשהייתי בן 19 ככה, הייתה לי רנו 17, זה רנו ספורט, זה הולך ככה. שתי קרבורטורים, אתה נותן גז, אתה שומע, הוא שואב לך את הכליות, הוא שואב לך. וברנו הזאת, החגורת בטיחות לא הייתה כמו ככה, רק מפה הייתה חגורה. אני נוסע עם חגורת בטיחות. ואני כבר התחזקתי, הייתי חזק באותה תקופה, כיפה שחורה, חוצה לבנה, חרדי. צירת אותי שוטרת ליד קניון רמת גן. תצור בצד, תצור בצד. למה אין לך חגורה? יש לי חגורה, גברת. זה לא חגורה. אמרתי, תצלצלי לצרפת, דברי עם רנו. למה הם עשו? חגורה כזאת, אבל זו החגורה שישנה באוטו הזה. מה, לא אמרו לי בטסט שהאוטו הזה פסול. אדוני, אני כותבת לך דוח. אמרתי לגברת, את לא יכולה לכתום לי דוח, יש לי חגורה. אין לך חגורה, אבל הנה חגורה. אבלה, מה זה, משוגע? הנה, מבחינתי זה לא חגורה. מי זה מבחינתך? מה אתה חוק? מיד. מיד. אני אומר לגברת, מה אתה חוק? למה בטסט לא אמרו לי, תשמע אדוני, צריך להתקין חגורות אחרות ויש עוד 800,000 מכוניות כאלה בארץ מסתובבות? מה השטות הזאת? מה, בגלל שאני חרדי, אני אומר לה? אומרת לי, כן, אני שונאת אתכם. אמרתי לה, עכשיו תכתבי דוח. ואני מבטיח לך, מילה שלי, היום את נוסעת הביתה, את מתה בדרך. ככה אמרתי לה. אתם יודעים מה קרה לה? אתם לא מאמינים לי. היא לקחה את העת, לקחה את הדף, הכניסה לאוטו, נתנה גז, כמעט הכנסה בקיר. הגיע לי עד פה, על מה את רב, הייתי משוקע, עד יש לי חגורה, לא עשיתי כלום. מבחינתי זה לא חגורה. אמרתי, אז תמותי בדרך. על מה את שונאת אותי? בגלל שאני עובד את השם? את לא שונאת אותי הרבה על הפרצוף שלי. כי אני מייצג משהו, מה אני מייצג? קרבה לשם? אז את שונאת אותו, לא אותי. אם אני אומר למישהו, תשמע, אני שונא אותך כי אתה עובד אצל רובן, את מי אני שונא? את רובן. את לא שונאת אותי. את עושה את מי שאני מייצג. תגיד, את שונאת את השם? שיקח אותך. אני רק לא יודע מה הוא יעשה בך, אבל שיקח אותך. מה אני רוצה לומר, רבותיי? יש גבול, תעלול, אבל אני אומר עוד פעם. לנו אין עניין להתעסק עם האנשים האלה. כל אחד צריך לדעת לכבד חברו במעמדו הוא. אין שום היתר לשום חרדי לפגוע לא בשוטר ולא באף אחד. ואין שום היתר לשום שוטר לפגוע באף אדם. אתה שוטר? רגע, אתה טוען שיש לך סמכות לתת כנס? תן כנס. מה זה? אתם סוחבים זקנות, מרביצים לזקנות, מרביצים לילדים. רבותיי, אני אומר לכם את האמת. זה מזכיר תמונות קשות מהשואה, זה בזעזע. זה פשוט לא להאמין. אתה, מכות רצח, מה זה? בוא נה, לאן אנחנו הולכים? חבר'ה, זה מלחמת אחים, זה הולך ומשתגע. הפגנות של חרדים, אתה רואה, מקבלים פיצוצים. הפגנות של חילונים, אתה רואה, כלום. הפגנות של שמאלנים, כלום. מה זה? למה איפה ואיפה הזאת? לא, אתה מדבר עם שר המשטרה, אומר, למה פתאום אין איפה, אנחנו אוהבים את החרדים. שאנחנו אוהבים אותם, אנחנו מטוגנים. מושלים, לא יודע איך אתם אוהבים אותם. אבל עוד פעם אני אומר, רבותיי, לנו זה לא צריך להיכנס, אנחנו לא רוצים להיכנס לפינות האלה. אנחנו לא רוצים את השנאה הזאת. אנחנו רוצים את האהבה והאחווה. רבותיי, אנשים אומרים, חרדים, חרדים, תגיד לי. תגיד לי, מי יש לו את ארגוני החסד הכי גדולים? לחילונים? אני זוכר לפני הבחירות, הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, השמיע לי איזה, מי זה היה אז? איזה חילוני שדיבר? אומר רבותיי, תפסיקו לבלבל את המוח. מה אתם מבלבלים את המוח לחרדים? בואו תראו כמה ארגונים שלהם. תראו לי חילוני אחד שיעשה את מה שהם עושים. תראו לי. רבותיי, ארגוני חסד
חלוקת מצרכים בתוך בתי חולים למושפזים. חינם, לשבת. אתה אף פעם לא משאים אותך לבד. אנשים עוזבים את המשפחות שלהם שעות שלמות בהתנדבות. הוא שואל אותו חילוני, תראה לי חילוני אחד שעושה את מה שהם עושים. הוא אומר, אין. אין ארגון כזה. אם אין כסף, אין עבודה. פה יש מושג של מצווה, חסד, ערך עליון, מעל הכסף. לא הכל מדחיק בכסף ונגמר בכסף. מול פוגש אותי איזה יהודי. שאנשים, אני אומר לכם, סולם הערכים שלהם מעוות. הוא זוכר אותי מקטנותי. אז הוא זוכר שאני הייתי עובד גנן. אז הוא אומר לי, או, כבוד הרב, או, מה אתה עושה היום? הוא אומר לי, יש לי שבע פתח תקווה. אני אומר, יש מלא תורמים, יש מלא כפר נסע, יש כסף, אה? אתה מבין, הוא פותח ישיבה בשביל לעשות כסף. תפתח מסעדה, יא אהבל. זה, זה, זה הערכים, אתם מבינים איפה המוח שלו תמות. אמרתי לו, כן, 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 אני נוסע, הגעתי לפה עם מסוק, חניתי פה בחוץ. אתם משוגעים, אנשים, זה, מה אתה מדבר איתי? מה המוח שלך מונח? זה באמת מה שאני מחפש בחיים שלי, תביא לי כסף. מי שמחפש כסף לא הולך לישיבה, תאמין לי. אפשר לעשות את זה בעוד 700 אלף דרכים יכולתי לעשות. זה הכסף. זה באמת מה שמעין בחיים שלנו. אני יושב ליד דף גמרא, אני חי, אני נושם. אני לומד, שולחן ערוך, אני אף באוויר. יש אוויר. אני אלך לעבוד מבוקר עד לילה, אני אהיה סוס של מה? הפרנסה? תגיע ליד לדלת, כמו מן שירד במדבר. אני לא מפחד מכסף. אני לא אמור לפחד מכסף. אתמול, הלכתי לעשות קניות. אתם לא מאמינים, אני רואה את הדברים האלה בחוש יום-יום. רבותיי, אין עגלות. אין עגלה אחת. אין מציאות להשיג עגלה. אני אומרים, תשמע, אין. אני עומד באמצע סופר ואני אומר, ריבונו של העולם, אני צריך לעשות קניות, אין לי עגלה. תזמן לי בבקשה עגלה. סובב את הראש, עגלה עומדת. אני בא לשומר, אני אומר לו, מה זה? וואי, שם, לא יודע. לא יודעת. אמרתי לו, אדוני, זה אפשר לקחת? לא בא, תיקח. אבל הלכתי, אף אחד לא בא. חזרתי עם העגלה, שמתי אותה שם, אני אומר לו, הנה זה פה. אני קולט עכשיו את הראש שלו, מה אומר? אני לא שומר לך את זה, הוא אומר לי. אני רוצה שתשמור, שם את העגלה, אני הולך. כנראה גם הקודמת, יחזיר, הוא אומר, זה שאלה. כאילו, זה של אמא שלה, אתם מבינים? אבל אתם רואים, זה מטורף, עוד לא גמרתי. אני מגיע למקומות רבותיי, זה יכולים להעיד לכם אנשים שהיו איתי. אני בדרך אומר, רבונו שלנו, אנחנו חייבים חנייה במקום הזה. זה מקום שאין חנייה. איך שאני מגיע, מישהו יוצא, יש לנו חנייה. דניאל זוכר? הגענו לבני ברק, רבותיי, זה מקום, זה לא בני ברק, זה אבו אבו עד בני ברק. זה יעני, דוד שלי עליו השלום נפטר, הגענו לנחם ואנחנו מראים לשיעור. רבונו של עולם, אני אומר, תזמן לנו חנייה. איך שאנחנו מגיעים, רבותיי, יש לנו חנייה במקום שאין סיכוי לשים שם אופניים. אופניים, אתה בא עם סקטים, אתה לא יודע איפה לשים אותם. קח אותם איתך, שים בכיס. אין. והאוטו של נתניה, אתם יודעים, בלי עין הרע, זה כמו מסעית, ונכנס. איך זה יכול להיות? כי כשמתפללים, אז זה עובד, מה לעשות? רבותיי, תדעו לכם. אני סיפרתי לכם, מי שזוכר את הסיר דיסק, דיסק תפילה, איך קוראים לדיסק של התפילה? כוחה של תפילה. אני סיפרתי שם, שבזמנו, שאשתי הייתה בבית חולים, וחזרתי מהבית חולים, וואו, וכולי הייתי כבר, זה יום שלם, שאני אומר לכם, לא אכלתי, לא שתיתי מהבוקר, ואני צריך לנסוע איתה לרבי עקיבא, ואם מישהו יודע מה זה לנסוע ברבי עקיבא, זה צריך ללמוד כל התורה של רבי עקיבא. ואני מגיע לשם, ואני עומד בצד, ושם ברבי עקיבא, באותה תקופה התחילו התקופה הזאת, שאם אתה חונה את האוטו, אז זה לא מקבל כנס, עובר אוטו, מרים, והולך, אתה בא מחפש את האוטו, אין אוטו. אז אני אומר לשתי, אני מחכה באוטו, תציב את זה. אותה אני מרים עיניים למעלה. עם הריבונו של עולם, אני צמא. אתה לא יכול גם לצאת לקנות משהו, אם אני יוצא, אין אוטו. סלח לי משהו לשתות. תחשבו איתי ביחד, מה הסיכוי שיכול לשלוח לשם משהו לשתות? מה, הוא יוריד לי גשם לאוטו? מה, צינור, שנורקל? שתי. מה? רבותיי, איך שאני מסיים להתפעל, אתם לא מאמינים, אני מסיים להתפעל, לא אשכח את זה, זה כמו עכשיו. אני שומע בום! מה זה היה? איזה מישהו ירד לכביש במעבר חצייה, משאית של תפוזינה, נתנה ברקס, אף לו כל הבקבוקים על הכביש. אתם לא מאמינים. ירדו פועלים, אספו הכל, ונסעו. עכשיו אני אומר, רגע, מה הסיכוי שהוא נתן ברקס בלי כשאני מתפלל? ומה הסיכוי שהוא לא נשאר בקבוק אחד שמחכה לי? אבל אתם נוסעים ואני רואה בקבוק אחד עושה
מתגלגל. אני רואה איזה זקן עובר, עושה לו ככה. אמרתי, אין סיכוי שהוא לוקח, זה שלי. רבותיי, בדיוק אחרי שתי דקות, אני רואה את הזקן הולך, והבקבוק הוא יד שלי, ואני מברך ושותה. מה אתם אומרים, יש סיכוי, אין סיכוי? יש סיכוי. אני אומר לכם, אני יכול לספר לכם סיפורים מפה, מעד להודעה חדשה, על מקרים שאני מדבר איתו, ואני מקבל ישר תשובה, במקום. כי אני מאמין באמונה שלמה שרק הוא יכול לעזור לי. אם אתה נשען על הקדוש ברוך הוא, אני פה. אתה מאמין בעוד משהו, אתה כבר בבעיה. מסעי. כל הנסיעה של החיים שלך צריכה להיות עם עמוד האש, עם עמוד הענן, עם ענני הכבוד, עם בורא עולם. להרגיש אותו ולהתפלל אליו. להרגיש שמי שיכול לעזור לך זה רק הוא. אבל מתי הוא יעזור לך? מתי שאתה תאמין בו ומתי שאתה באמת תתחבר אליו למה שהוא אומר בתורה שלו. אל תפגע. אל תפגע. חפץ חיים התפילות שלו היו נענות ככה. טק. כל מילה שהוא היה אומר הייתה מתקיימת. רבותיי, זה דברים לא נתפסים. בזמנם, אתם יודעים מה זה היה לידות? לא כמו היום. היום משתבח שמו לעד, יש קדמה גדולה בזה. בזמנם כל לידה זה סכנת נפשות. מי שיראה בשולחן ערוך מופיע, שלידה זה סכנה מחללים עליה שבת. וכתבו הפוסקים, שלידה זה לא כזה סכנה שמחללים שבת להדיה, צריך לחלל בשינוי. זה אומר, שאם אתה צריך לחייג בשבת, להזמין אמבולנס, לקחת את אשתך, תחייג עם גזר. שמעת? כן. תמעט בחילול שבת. למה? כי זה לא פיקוח נפש שנוטה לידי סכנה, אלא פחות, לכן צריך שינוי. בחולה רגיל עשו לעשות שינוי. תעשה הכל רגיל. רבותיי, בזמנו של החפץ חיים היו מתות בלידה. לשעת בדיקה, הגמרא אומרת. נפלתו רחדד לסכין, הגמרא מסכת שבת. שלושה בדקי מיטה, הגמרא מסכת ברכות. באישה, חלה לידה הדלקת הנר. אז בודקים אותה בשעת לידה. שעת לידה היא קורעת לילד, עכשיו אומרים, נפל השור, בוא נחדד את הסכין. רגע, מגיע לה לחיות או לא? יש לה חס ושלום דברים לא טובים. היא בסכנה? היא בסכנה. איי, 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 רבותיי, החפץ חיים, היו באים אליו בלידות שהרופא אומר, האישה הזאת הולכת למות? הוא היה אומר, רגע, עולה לעליית גג, זה הפינה שלו, סוגר את הדלת, מתפלל, איכשהו יורד, אומרים לו, הרב היא ילדה, הכל בסדר. לא מקרה אחד ולא שתיים, עשרות ומאות ואלפים. מבהיל. הכוח של התפילה שלו זה היה מזעזע. יום אחד הגיע לחפץ חיים אישה אחת. הרב, הרב, הרב. מה קרה? הרב, אבא שלה הולך למות, הוא בשערי מוות, הוא פתאום חלה ו... מה עושים? אומר לה, הרב, שבי, שבי, אני אספר לך סיפור. סיפור? עכשיו בזמן לסיפורים, אבא שלו הולך למות, הוא מספר לה סיפור. מה? מה, היא יכולה להגיד משהו? היא יושבת. אומר לה, את יודעת, פעם שהיו צריכים לשים מישהו בכלא, חופרים בור עמוק, ומכניסים אותו בפנים, שמים סביב גדירת תיל, ועוד שמים שומרים מלמעלה. אחר כך השתכללו, עשו בתי כלא יותר משוכללים, יותר משוכללים. אומר לה, אבל זה בני אדם. שהקדוש ברוך הוא רוצה להכניס מישהו לכלא, הוא אומר לו, הוא לא צריך לא בורות, לא גדרות תאי, לא שומרים ולא כלום. גם אם ירצה, הוא לא יכול לקום. שם אותו במיטה, אומר לו, אתה לא קם. עושה לו קורונה, מורונה, מקרונים, עם קטשופ, הוא לא זז. הוא יכול להיות בטון, כזה גודל, אתה רואה, גוש פלדה. בא איזה חי דק. הוא חי שהוא מאוד דק, או איזה וירוס שהוא אפילו לא חי. זה אפילו חיים אין לו. והוא לוקח לך את החיים. אמר לה, הקדוש ברוך הוא שלח לאבא שלך מישהו שישכיב אותו. תראי, אבא שלך מחלל שבת. תראו בזה חפץ חיים. נכון? אמרת לו כן. אמר לה, בשביל זה זה קרה. לכי, תגיד לו באוזן, אם הוא מקבל עליו לחלל, לשמור שבת, אני מבטיח להתפלל עליו. אם חפץ חיים יתפלל, הוא כאן. הרב, אין מי לדבר, הוא בלי הכרה. שמעת מה אמרתי? תגידי לו באוזן ותראי תוצאות. היא חוזרת הביתה. נו, החפץ חיים התפלל! לא, הוא שלח אותי להגיד לו משהו באוזן. איזה משהו באוזן משוגעת, הוא לא... זו. היא אומרת לו, אבא, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, הכהן הגדול, הצדיק הזה, אמר, שאתה מחלל שבת, אתה מוכן לקבל לך שמירת שבת, הוא התפלל. רבותיי, הוא עשה ככה. חזרה, אמרה לו, הוא הסכים. אמר לה, אם ככה, עכשיו אפשר להתפלל, ואמר לה, שבת, אם היא לזעוק ורפואה קרובה לבוא.
מי שהשבת לא זועקת עליו, יהיה לו רפואה. לכי. חזרה אבא שלה כבר היה יושב על המיטה ובשותה מים. זה החפץ חיים, שתבין על מה אני מדבר איתכם, זה דברים טאק, אין, בום, במקום, אין סיפורים. ישר. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה פשוט דברים שלא נתפסים בשכל אנוש. אבל זה בן אדם שנאמן עם השם, נאמן עם הבריות, הוא לא מספר לשון הרע על אף אחד. הוא שומר את המצוות של השם. שפתי כהן, שמרו דעת. תורה יבקשו מפיו. גאון ועצום, צדיק יסוד העולם, שומר על קלה כבחמורה, מתמיד עצום בתורה, לא נתפס. אבל הפה שלו היה מעל הכל. איזה שמירה והקפדה. לא לבייש. לא להתכבד בקלון חברו. לא לעשות על חשבון השני. כן. אנחנו נופלים בזה, צערנו. נופלים בזה. לא טוב, לא טוב. אחים יקרים, המתכבד בקלון חברו, אין לו חלק לעולם הבא. דברים קשים. זה פחד. זה פחד אימים. אז כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו, בואי נה, נו, מה עושים? אני חייב לקחת על עצמי קצת מחשבה. יש ספר, קוראים לו, אהבת לרעך כמוך, רעך כמוך, אולי אני אקרא בו? אני אלמד בו יום יום? אחים יקרים, לא יעזור לאף אחד כלום. מי שיקח ספר כזה ויחזור עליו, וישנן אותו. ואני אומר לכם עוד פעם, לא אני אומר, כתב את זה הרמח"ל. הרמח"ל כותב בהקדמת ספרו, מסילת ישרים, תדע לך. מי שיקרא בספר שלי, והוא תלמיד חכם, יכול להיות שלא רואה בהרבה חידושים. אבל זה דברים שמרוב שהשכחה בהם גדולה, אז השגגה בהם מצויה. לכן אני אומר לך, תדע לך, לא יצא התועלת מזה הספר לקרוא אותו פעם אחת. אלא ההתמדה היא שתוליד בך את היראה. אחים יקרים, מי שיתמיד בספר הזה, יקרא אותו עוד פעם ועוד פעם. זה הופך להיות חלק מהמהות שלך. אתה כבר לפני שתעשה מעשה, כבר יש לך את המסוף מעשה, מחשבה תחילת תגובת הרגע, אבל בספר כתוב שזה אסור. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, זה פשוט. מי שלומד עכשיו הלכות נטילת ידיים, תנסו. תראו, פתאום אתה שם לב איך אתה נותן ידיים. אם אתה לא לומד הלכות נטילת ידיים, אני רואה אנשים נוטלים ידיים. מה עם אחרונים? מן דחר שמה. שכאלה באים לברז, דופקים עליו ככה, לא יוצאים מהברז טיפה אפילו. ברכה את השם בכל העת. מה אתה עושה? רבותיי, תקשיבו טוב. מה עם אחרונים? חובה. ומה עם אחרונים? זה דבר חמור מאוד. מה עם ראשונים? הגמרא אומרת מסכת חולין. מים ראשונים יאכילו בשר חזיר, מים אחרונים הרגו את הנפש. לפי המקובלים, המים האחרונים זה חלק של הסטרא אחרא. כל דבר נותנים להם חלק. ביום כיפור אפילו נותנים להם שעיר לעזאזל. כדי שלא יפריעו לנו, זה נקרא מאמר בזוהר, מאן דלא יעיב למסכנה. הם נקראים מסכנים. חייבים לקבל את החלק שלהם, אז הם לא יציקו לך. בתפילין עושים שלוש שערות בחוץ, תשאל להם איפה לנהוג. מכל דבר נותנים להם כך, רק תעזוב אותנו. רבותיי, מים אחרונים זה החלק שלהם, אסור ליטול הרבה מים אחרונים. אבל גם אסור לטעום קצת מדי. צריך שזה יהיה עד סוף הפרק הזה. אני רואה אנשים עושים רק פה. זה לא כתוב באף מקום ולא יכתב גם לעולם. אין דבר כזה. יש דעה אומרת עד פה, ויש דעה אומרת עד פה, ולהלכה זה עד פה. עד סוף הפרק האחרון של האצבעות. זה מים אחרונים. פה, באגודל עד פה, ופה. וצריך סובב את הידיים ולנקות אותם שתרד הזוהמה. זה הלכה בשולחן ערוך. למה אתה עושה מים אחרונים סתם ככה? כי אתה לא לומד. אם תלמד הלכות, פתאום, וואו, וואו, אתה לומד, יו, איזה יופי, לא ידעתי. פתאום אתה מתבונן, למה? כי למדת. אחים יקרים, הספר הזה שקוראים לו רעך כמוך, הוא יכול להפוך אותך להיות יהודי אמיתי. בן אדם, מנץ' היה קורא לזה חפץ חיים, להיות בן אדם. לעולם יהיה אדם, אחרי זה ירא שמיים. אתה תקדש שם שמיים, אנשים יראו אותך, יתאהבו בשם, יתאהבו בתורה, יתאהבו במצוות, יגידו, בואי נתראה איזה יופי. לא סתם סממנים חיצוניים, כיפה, פאות ארוכות, זקן ארוך, לא מסודר, אני יודע, זרוק, חוצה לא מגועצת, נראה מחרבת כולו. זה לא זה. שכאלה חושבים כמה תראה יותר מחרפה שאתה יותר צדיק. מה זה השטויות הללו? חז"ל אומרים, מסנאה יאהבו מוות. מי שמסנית את הקדוש ברוך הוא צריך לאהוב את המוות שלו, מהחיים שלו. אתה מסניא על האנשים את הבורא, את התורה. אתה צריך להראות דוגמה אישית, להיראות טוב, להיראות מסודר,
לראות נקי, תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדו חייב מיטה. אתם שומעים מה שזה? יש לו קטם של שומן בבגד, הוא חייב מיטה. למה? מסניה יאהבו מוות. חילול השם, מה אתה עושה? אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני צריך ללכת בתוואי כזה שיישר אותי. אז אם יש כזו מתנה שהשם נתן, אני אומר לכם עוד פעם רבותיי, הספר הזה זה לא עוד ספר. אין, אני אומר לכם, אין. זה לא שאני בא להתפאר, אני אומר לכם את האמת, אני אומר לכם, אני פה עומד ליד בית כנסת, אני לא משקר. אני לא מתגאה בספר הזה ולא בשום ספר, בשום דבר שאני עושה לא מתגאה. למה? אני אומר לכם את האמת, אני לא מרגיש שום קשר לזה, אני יודע שזה לא שלי, זה של הקדוש ברוך הוא, אני יכול להתפאר בזה, זה שלי. ולכן אני אומר לכם, רבותיי, יש כאן אוצר. ומי שיקח אותו לידיים ובאמת ילמד בו, לא יקרא אותו, ילמד בו, יסתכל, יתבונן במאמר, וואו, איזה יופי, אני מתקדם איתו. אתה לא תאמין לתוצאות. את לא תאמיני לתוצאות. את תלמדי את זה עם הבא שלך, את לא תאמיני לתוצאות. את תלמד עם אשתך, אתה לא תאמין לתוצאות. אתה תקרא לילדים שלך בשולחן שבת 5 דקות מהספר. בפרט עכשיו בימים הללו, אני אומר, כל השנה צריך. לא צריך לקחת את התשעה באב שלחזור בתשובה בן אדם לחברו, צריך כל השנה. למה עוד מעט יום כיפור, אז לא צריך בן אדם לחברו. וכל השנה לא צריך בן אדם לחברו. חייבים לעשות, רבותיי, שינוי. שהמסע שלנו יתנהל כמו שמסע אמיתי מתנהל. כשיש מסעות, אז יש ריבים בין אנשים. אבל שאלה מסע בני ישראל, זה הולך על פי השם יחנו, על פי השם יישאו, אופה. זה כבר על פי השם, על פי השם זה כמו החפץ חיים. זה מה התורה מבקשת ממני, זה מהלכה הקובעת. זה צריך לוותר פה, פה צריך להעביר על המידות. זה העבודה שלה. כשאדם מוותר, הוא רק מרוויח. כשאדם נותן מעצמו, הוא המרוויח הכי גדול. הוא המרוויח הכי גדול. אני רוצה לספר לכם סיפור שאני שמעתי אותו. מבהיל, וזה אני אסיים. תראו מה זה בן אדם שמבטר מעצמה, שחושבים, אני מבטר, אני פרייר. הייתה אישה אחת בארצות הברית. שמעו סיפור שהיה קרה לפני כמה חודשים. ארצות הברית, יש לה בבית ילדים חולים, בעצמה, ושאלו אותה אם מוכנה לקחת אליה עוד ילד בודד, חולה, עם מכונות, רבותיי, זה כמו להחזיק בבית בית חולים. מכונות הנשמה, מכונות זה, יא, ראי לה, חסר לצרות. כן, לא, כן, לא, כן, לא, כן, לא, בסופו של דבר, כן. כבוד השם, אני מוותר. לקחה אותו. הילד הזה בבית שלה, טופלים בו, הכל. כמו אחד הילדים. מכונות, זה, פה, כל הבלגן, עם כל הקומפלקס. רבותיי, אחרי חודש, האישה הזאת חוטפת קורונה. קשה מאוד. הייתה זקוקה למכונת הנשמה, ואין בכל ארצות הברית מכונת הנשמה אחת להשיג. אין. הופכים את העולם, נשים מכונת הנשמה להשיג, אין. מה הם לא עושים? באישה הזאת זהו, גומרת. אין עוד מתאימתה. פתאום, אומרים, רגע, יש מכשיר הנשמה של הילד הזה, שנמצא אצלה בבית, הוא לא משתמש לו כל היום. אפשר לתת לה את זה ולהציל אותה. באותו יום מגיע הרופא. כי צריכים את מכשירי הנשמה לבדוק אם הילד הזה באמת, אכן, זקוק למכשיר הנשמה או שאפשר לקחת לו אותו. הרופא בודק את הילד, בודק, אומר, אי אפשר להוציא מלו את מכשיר הנשמה. חייב להישאר עם מכשיר הנשמה הזה. המכשיר נשאר, האישה משתמשת בו, וזה הציל את חייה. מה שהיא חשבה, שיהרוס לה את החיים, הציל את החיים. אז מה בן אדם מבין מהחיים שלו? מה אתה חושב? שאתה עושה משהו, אתה מפסיד? גומל נפשו איש חסד. אם עשית חסד, גמלת לנפשך חסד. זה הראשון שהרוויח, זה אתה. בואו נחזור הביתה, אחים יקרים. בואו נחזור לאבא שלנו. הקדוש ברוך הוא היום מנער אותנו, מנער אותנו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא שמוע, אתם לא רוצים לשמוע בקולי. אם לא בחמה שפוכה ובקצף גדול, הם לא חליכם, אומר הנביא. אני אמעך אתכם עד שאתם תגידו כן. כמו בהר סיני, הר כגיגית. זה מה שאנחנו מצפים, זה מה שהוא עושה. אנחנו לא חוזרים בתשובה, מועך אותנו, מרגישים הרווחה, עוד פעם מתחילים לברח, עוד פעם מועך אותנו. בואו נתחיל להתעורר. בואו עולם יהיה איתנו, שלא נצטרך לצרות ולא לאיסורים. בואו נפתח את העיניים, שבורא עולם יפתח לנו את העיניים שלנו. יפקוח עיניים עיוורות, יפתח לנו את העיניים, ייתן לנו לראות באמת כמה הוא טוב. לראות כמה טוב יש בחבר שלנו, כמה טוב באישה, בילדים, באישה תראה בבעל. ועל ידי זה רבותיי נזכה באמת לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש. שהשנה הזאת לא נשב לארץ, אלא נשב בבית המקדש כבר. נראה שם הכהנים בעבודתם, לביאים בדוכנם וישראל במעמדם. אמן.
נזכה בעזרת השם לשמוע כל שופרו של משיח ומהרה בימינו אמן. רבותיי, אני עוד פעם אומר, הנה הספר, הוא עובד כאן לפניכם. כל אחד יכול לזכות לקחת 10 ספרים ולזכות את הרבים, 350 שקל, זה המבצע שלנו עכשיו, שככה ספר אחד עולה 50 שקל. לזכות את הרבים, ואני אומר, אתה יכול לחלק את זה מצאתי גם ל-10. זה לא העניין שלנו. העניין שלנו, רבותיי, זה שהספר הזה יופץ. זה העניין. יש עלויות? אוקיי, נחלק את זה בצורה שיהיה לך קל. אבל אני אומר, רבותיי, מי שלוקח ידע לעצמו. אתה מביא אליך הביתה ברכה, ונגע לא יקרב בעוליך, ואני יכול להגיד לכם גם איפה אני לוקח את זה. איפה אתה בטוח? אני מבטיח. למה? כי אני לא מבטיח, אין לי כוח. התורה מבטיחה. איפה? סוף פרשת יתרו. רש"י אומר שמה, שעל המזבח כתוב שמה, לא תניף עליהם ברזל. התורה אומרת שאסור להניף ברזל על המזבח. כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. אומר רש"י, הגרזן, החרב, היא הקורת, היא קורתת חיים מהעולם בר מינן. והמזבח עושה שלום בין האדם לבין ברו, מביא חיים לעולם. לא בדין, אומר רש"י, שיונף הקורת על המחבר, על המביא חיים. זה לא הולך. אז לכן לא מרשה הקדוש ברוך הוא. אומר רש"י, והדברים קל וחומר. תקשיבו טוב, קל וחומר. ומה המזבח הזה שלא שומע, לא רואה, לא כלום? בכל זאת התורה אמרה, כיוון שהוא מביא שלום, לא יונף עליו. המשים שלום בין איש לאשתו, המשים שלום בין אדם לחברו, על אחת כמה וכמה שלא יבוא עליו הקורת. ביטוח. אתה רוצה לא למות? ביטוח. רבותיי, ביטוח חיים, לא שאם תמות ייתנו לשתך כסף, שתישאר חי. הנה, קוראים לזה רעך כמוך. 350 שקל אתה מבטח את המשפחה שלך. שמעת מה אמרתי? 350 שקל, רבותיי, ביטוח חיים, לא לכתוב קורונה ולא מקרונים. כלום. לזכות את האחר, להכיר את המעלה שבאחר. לזכות אחר, להכיר בזה שאסור לפגוע באחר. וזה אנחנו נצליח להשיג דברים גדולים. מי זוכר, רבותיי, מרים יד, ביטוח חיים אמיתי. גם דרך האינטרנט אני פונה לכולם. רבותיי, דעו לכם, זה עסק של החיים שלכם. 10 ספרים, אני אומר עוד הפעם, גם מי שלא יכול לקחת 10. תיקח כמה כן אתה יכול. אל תגיד לי מה אני לא יכול, מה אתה כן יכול, זה תיקח. לעצמך, זה בטוח. למשפחה, לאבא, לאח, לאחות, לחבר. תן לו מתנה. לא רוצה מתנה, אפילו תגיד לו, תביא 35 שקל. לא אכפת לי. תעשה את זה, אבל שיכירו אנשים את הדבר הזה. רבותיי, מי שילמד בספר הזה, בעזרת השם, שיראה ישועות גדולות.